דוקטור בן, כן. שלום, נעים מאוד. מה שלומך? מה שלומך? אני מעולה. דבר ראשון, תודה שבאת להתארח אצלי בפודקאסט. תודה שאתה מארח אותי בפודקאסט. באת מירושלים לאשקלון, שעה 9 בבוקר. בחול המועד. בחול המועד, חג סוכות. נכון. לכבוד זה לחיים, חשוב לי לציין. כמה זמן אתה ברפואה אסתטית? אז סיימתי את הקורס ב-2021, אני אצל רשת לוינגר כבר כמעט שנה, ואני עכשיו גם מתחיל מרפאה פרטית אצלי בירושלים. עכשיו, מה אתה לומד? מה אתה חווה מרופאים אחרים שאתה פוגש, מאנשים אחרים? אז זה מאוד נוח, זה אומר שאני בתוך איזשהו מסגרת של רופאים מנוסים, ואנחנו יכולים לשתף אחד את השני, את החוויות שלנו, אנחנו יכולים ללמד אחד את השני. אתה כל הזמן לומד ולומד מפעם לפעם ומרופא לרופא. אתה יודע, אצלנו ברשת יש לנו סדנאות כל שבועיים. כל שבועיים, חודש, משהו כזה. יש הרבה סדנאות, כל הזמן לומדים. נכון, וזה משהו שאני חושב שמאוד חשוב. נגיד, אני עכשיו התחלתי גם לעבוד בבית ספר לרפואה אסתטית, ללמד רופאים חדשים. יפה. ואחד מהמניעים זה באמת גם ללמוד איך רופאים אחרים מזריקים, ועל ידי למידה גם כן לשפר את הטכניקה שלי. כמה שאפשר, נכון, נכון.